עוד מעט האורחים באים ואתם רוצים להכין קינוח מהיר וטעים קריספי בטירוף, אז תכינו אצבעות תפוחים מעולות, קריספיות בטירוף, פר וצמחוני וטבעוני, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין, אפילו לא צריך להכין בצק, מכינים מילית, מגלגלים, ולתנור, צ'יק צ'ק, וזה מה שתשמעו. תכינו, מעולה. שלוש תפוחים, טרי אפל, אני מגרדת אותם על מגרדת גסה, I grated, לא מטלפת. מי שרוצה שיקלף. אפשר גם תפוחים, גרנט מיט, הירוקים, החמצמצים, אוקיי? אז כך לגרד את הכל ומיד אנחנו נמשיך. סיימתי לגרד, I'm finished to grated. אוקיי. ומה שאני עושה עכשיו, אני סוחטת מהנוזלים, I squid the liquid. אוקיי. ואני שמה בקערה, I'm putting the bowl. ככה להכין את הכל. יש לכם פה מיץ תפוחים נפלא. אפל ג'וס. אוקיי, אז אני אסיים, and we finish and continue, ונמשיך. אני מוסיפה מיץ לימון, לימון ג'וס, כקף, about one tablespoon, להוציא את הגרנים. עכשיו אני אוסיף קינמון, I add a little bit cumin. אני מוסיפה סוכר, I add a sugar, white sugar. קף, one and a half flat, שטוחות. עכשיו אני מוסיפה אבקת אינסטנט פודינג וניל. I add vanilla pudding, instant. קף ועוד טיפה ורבע, one and quarter tablespoon instant pudding powder. אוקיי, לערבב, מיקס. עכשיו אני מוסיפה צימוקים, a little bit raisins, okay. למי שאין אינסטנט פודינג וניל, אז שאוסיף קף קורנפלור, אוקיי? אני מוסיפה אגוזים, נאץ, תוסיפו כמה שאתם רוצים, אבל לא חייבים, אוקיי? אפשר גם חמוציות, קרנברי, if you want, dry קרנברי. אוקיי. זהו, סיימנו, ולערבב and mix. תתאמו שהכל טעים, מוזן, חמוץ, מתוק, שטעים. Taste it before we make the pastry, אוקיי. כעת אני שמה נייר אפייה, בייקינג פפר. יש לי כאן בצק פילו מוקפא, זה ללא שמן, פילו פסטרי, it's very thin, אוקיי? מאיזה חברה שיש לכם תקנו, מה שאתם משיגים. זה בצק שמתייבש מהר, אז תמיד שהוא יהיה מכוסה, אוקיי? הוא מאוד עדין, אז בזהירות, הוא לא, בכלל בלי אויל, בלי שמן, not fat. אוקיי, אני אקח שלושה עלים, three.
פסטרי, את השאר בינתיים לעטוף, קאבר, שזה לא יתייבש, it's not dry. עכשיו בקערה אני שמה, I put in the bowl a little bit קנולה אויל, או שמן קנולה או חמניות, לא הרבה, not too much. לקחת עלי אחד, אני שמה עלי אחד one dough, ואני משמנת אותו, I oil in, לשמן קצת, a little bit. לשים מעליו עוד עלי, put more dough. גם לשמן, oil a little bit. לשים את העלה השלישי, put more dough. שלוש עלים, three. אוקיי? ולשמן מעט, little bit oil. אפשר עם חמאה, if you want to oil with the melted butter, it's very very tasty. אוקיי? סיבבתי את זה. תלוי כמה אתם רוצים להכין. עכשיו אני אחתוך למנות, למלבנים. I cut to the square. Okay. וכאן אני אחתוך לחצי. And half. אז קיבלנו מלבנים כאלה, 15 על 10, 50, about 10 סנטימטר. עכשיו אני אשים בכל אחד תפוח מהמלית, I put the filling. לא צריך הרבה, not too much. Raisins. ואנחנו נגלגל את זה כמו סיגריה. And we roll it like a cigarette. אפשר לסגור, if you want to close here, אפשר ולגלגל. או בצורה הזו, בלי הרבה בלגן. Roll. Okay. בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון ואת הסרטון בין החברים, שיהיה להם גם טעים, לא רק לכם. ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תרשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. וכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. בינתיים תפתחו תנור. 180 מעלות, אנחנו נפה את זה בסביבות 25 דקות, עד שזה קריספי. Open the oven about 180 degrees. We bake this about 35-30 minutes. Okay? 25 until it's golden. Okay? And crispy. אז אני אסיים להכין כך את הכל. ואנחנו נאפה. ויהיה לנו מה זה טעים. וקל הכנה. Okay? אבל לפני זה אתם משמנים גם למעלה, תשימו על תבנית האפייה, עם נייר אפייה, אוקיי? ולשמן גם, ואוילין, ואפשר אחר כך לפזר, אחרי שזה יוצא מהתנור, אבקת סוכר, אוקיי? ויהיה לנו מה זה טעים. אז אני אסיים את הכל, לשים על תבנית אפייה, put in the trays and bake it. After the bake it, you can sprinkle a little bit sugar powder. Okay.
זהו, נסיים ולתנור. אוקיי, we finish and we bake this. מאוד מאוד טעים, מאוד קלה הכנה. מטבח בקלי קלות להיקרביץ מציג. יצאו חמות מהתנור. אצבעות תפוחים נפלאות, קריספיות בטירוף, פר וצמחוני וטבעוני, ללא צורך בהכנת בציקים, מכינים מלי תפוחים טעימה, מגלגלים לתנור, ויש לכם יופי של אצבעות מפנקות לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני לקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו. בתיאבון.